החזון שלנו בבארסובה זה, זה קודם כל לקנות את המקום הזה. אנחנו בשכירות פה, ואני רוצה שיהיה בית פה לעמותה, שיהיה, לעמותה, לאנשים, לסועדים שלי, שיהיה בית. שלא נצטרך לחשוש שהנה מפנים אותנו, כמו שפינו אותנו מהמקום הקודם. אז באמת, אנחנו מחפשים תורמים שיוכלו לקנות את המקום הזה. ואני מאוד מאמין בעסקים חברתיים. אני מאמין שזה השלב הבא, אני מאמין שהעמותה לא צריכה להישען על תרומות בלבד, כי אם אין תורם, מה אני סוגר עכשיו. אני צריכה לקחת את הליבה המרכזית שלה, שאצלנו זה המטבח, ולפתח יחד עם אותם לקוחות שלי, אני אתן דוגמה, מיזמים חברתיים שכל ההכנסות, הם אף אחד לא גוזר פה דיווידנטים, אלא חוזרים חזרה לעמותה. לדוגמה, לדוגמה, אנחנו חושבים לעשות פה, למטה ראית את ההיכל, הוא גדול. Uh, אירועים למשפחות מעוטי יכולת, שלא יכולים לשלם uh, מנה באולם, לחגוג בר מצווה, בת מצווה, אתה יודע, עד מאה איש, uh, ואנחנו רוצים לעשות את זה פה במחיר סמלי של המנה, ומי שגם יעבוד בזה זה אותן נשים, למשל, הם יעזרו לטבח לבשל, הם יקבלו משכורת כמובן, תשלום על זה, ואז זה win-win situation. אתה גם עושה אירוע לטובת קהילה שאין לה כסף לשלם, מחיר uh, מופקע, אתה גם נותן תעסוקה לאותן נשים, וגם אתה מרוויח איזושהי הכנסה שחוזרת חזרה לא... לאותם סועדים. אז זה דוגמה אחת. רעיון שני, למשל, שיש לנו, זה להקים קואופרטיב של מבשלות. למשל, הנושא הזה של ההזנה בבתי הספר הולך לגדול, הולך להגיע ל... לתיכונים, ויש לנו רעיון להקים קואופרטיב של מבשלות. עכשיו, הרעיון בקואופרטיב, שהן עובדות שם, אבל הן גם הבעלים של אותו קואופרטיב. זאת אומרת, אם יש רווח בסוף שנה, אתה מחלק אותו לבעלים. ש שזה הם בעצם, ואז אתה מחלק את העוגה, הן לא עובדות בשכר מינימום אצל עובד קבלן שגוזר עליהם ומפטר אותם כל עשרה חודשים והרווח נשאר אצלו. הרעיון שהם הבעלים, ואז זה, זה פורמט אחר טיפה. אותו דבר אפשר לעשות את זה עם מנקות דרך אגב. אז הרענו לפתח מיזמים חברתיים, אבל צריך גם את המדינה בנושא הזה, כי ברגע שאתה ניגש למכרז, אתה מראש כבר לא עומד בתנאים של המכרז.